הצו פעלי. מי זה? מה קורה אחי? זה טבעת יקרה, עלתה לי 200 שקל, אתה יודע את זה? חולה עליה, מת על הטבעת הזאת. חרא של טבעת. בוא נדבר אליה ככה. זו טבעת מדהימה, אני מאוהב בטבעת הזאת. זה זיוף, אחי. תקשיב, אחי, עבדו עליך, זה זיוף. וואלה, יש מצב, אתה צודק. טוב, אני הולך לשחק GTA. ביי. אני גמרתי לך את החמת בוטנים. אתה שומע אותי? גמרתי. לא רוצה לשמוע אותך. גמרתי הכל. לא נשאר לך כלום. לא, אתה משקר. אני לא משקר לך. אני שונא אותך, יא מגעיל. לך מפה, אני שונא אותך, לך מפה. לא רוצה אותך יותר. מה זה? לאן הוא הלך המניאק? איפה הוא? מה זה החרא הזה? חתיכת חרא הדבר הזה. זהר, אני הייתי ב-WWE. זהר מני! לא! יאללה ביי אחי, אני צולל.